חלקם שמביאים לכם המון תגובות, הם נורא כועסים, שאנחנו לא נותנים, שלא הבאנו מספיק אנשים מהצד שלך, תאמינו לו שניסינו, לא רצו לבוא. לא, לא, נכון, אני לא מאמינה. אז בואי, בצהריים במערכת תראי איתם. אבל לא חשוב, אבל את קל, הנה רשות הדיבור. תנו לי לפחות, הגעתי, תנו לי לפחות 20 שניות לסיים את מה שיש לי להגיד. אתם רוצים שאני אדבר על ענת קם, אני אדבר על מה שאני הגעתי לדבר עליו. אני חושבת שהסיפור, הוא כתב עיתון הארץ, אורי בלאו, שחיפש סקופים, ניצל פה בחורה בת 18, נמלט לאנגליה, בחסות ומימון עיתון הארץ, הסתיר מסמכים מהשבק, שיקר לשבק, חזר לפה, קיבל איזו נזיפה קטנה על האף בעצם, ואתה יודע, וממשיך לעשות מה שהוא רוצה. הוא עבר על כל קוד עיתונאי אפשרי, הוא הפקיר את המקור שלו, ואתם יודעים מה, אתם רוצים שאני אדבר על ענת קם? עד כאן אגב אני מסכים לכם מילה, אני אגמרי איתך, את רואה. אבל אם הם רוצים לומר שאני אדבר על ענת קם, אז שנייה, אני לא אמרתי שתשב בכל כל חייה. בבקשה, בוא נקרא. לא, תדברי מתי מה שאני ענת קם, קודם כל, יצאה בזול. על, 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 על מה שהיא עשתה. מה שהיא עשתה זה בגידה. בגידה במדינת ישראל. אז רגע, בגידה בערכי ישראל. סליחה, אתה יודע למה, למה היא יצאה בזול? קודם כל, בגלל עורכי הדין הטובים שלה. ובית, כי ענת קם מקושרת, מה לעשות, לקבוצות הנכונות, ואני אסביר מה אני אומרת. פעם אחרונה, רק עכשיו עורך הדין פה אמר, פעם אחרונה שאדם עשה משהו קרוב למה שענת קם עשתה, שדרך אגב צילם כמה תמונות בודדות, ענת קם העבירה 1,800 מסמכים, חשובים, לא חשובים, העבירה 1,800 מסמכים של צבא ישראל, זה בגידה, וזה במדינת ישראל ובערכים שלה ובצבא שהיא שירתה בו, נקודה. עכשיו רגע, ענת קם קיבלה את העניין שלה, ואני אומרת מקושרת, למה? פעם אחרונה שאדם עשה משהו דומה, מדינת ישראל הטריחה את עצמה עד איטליה לעצור אותו, החזירה אותו, הכניסה אותו ל-18 שנה לכלא, ואני מקבלת עשרות ומאות הודעות ותגובות, אתמול ששואלים אותי, זה כי זה ואנונו ולא קם, אני לא יודעת. הדתיות נכנסת גם כאן. זה מה שאני אני רק אקריא את מה שכתבת, כאן משחררים אנשים שבגדו בכל ערכיה של מדינת ישראל, סיכנו את ביטחונה, אם שם משפחה אחר היה גם הוא מקבל עונש כזה עלוב, ועוד משתחרר הרבה לפני שריצה את עונשו, וכולי וכולי, אז כן קרה. עורך דין בומבר, שאת למען הגילוי הנאות, אני אומר שאתה הצגת אותי בשני עניינים, אני תמיד אומר את זה כשאתה תהיה פה, כי זה יכול לבוא בטרנו, עכשיו עוד תדבר, אתה רוצה להתחיל משוואה לבן? כן, קודם כל אני רוצה להגיד שמה שמעתי פה קצת קומם אותי, כיוון שאין שום קשר למה שעשה ואנונו, ואנונו עשה דברים חמורים, זה לחלוטין לא ענת קם, ענת קם לא התכוונה לפגוע בביטחון המדינה, אין מחלוקת בזה, רק שנייה אמרת, שנייה אחת. אין מחלוקת שהיא מעולם לא הושמה ומעולם לא הורשעה בבגידה. זה לא הסעיף בכלל, בכלל לא הורשעה. ואנונו כן הורשע בבגידה, הוא אכן קיבל 18 שנות מאסר. אצלה קובע בית המשפט העליון, למה הוא מחליט להפחית לשנה מעונשה? הרי בית המשפט העליון לא עושה את זה בדרך כלל בערעור שהוא רק על העונש. הרי על העניין של הכרעת הדין היה הסדר טיעון. אז למה מחליטים להוריד לשנה? כיוון שפרקליטת המדינה לשעבר, עדנה ארבל, שיושבת בראש ההרכב, באה ואומרת שם דברים מאוד ברורים, היא אומרת זה מהמדרג הנמוך ביותר של העבירה. היא אומרת, נתנו לה תג מחיר מאוד מאוד גבוה. היא הודתה, לא התכוונה לפגוע בביטחון המדינה, שיתפה פעולה, הביעה חרטה מעומק ליבה. על 4 שנים, זה... עונש של 4 שנים. ולכן באו והורידו, אמרו על הדברים הרבה יותר חמורים, בכל פרופורציה, בכל עניין, אין שום הלימה. לגבי הדבר ש... שבו הסכמת עם מה, לגבי עיתון הארץ? תראה, המשפט הפלילי שברוך השם נגמר, אז עכשיו יש את המשפט האזרחי שמתנהל נגד עיתון הארץ. אנחנו הגשנו באמת תביעה על 2.6 מיליון ש"ח, כמו שאמרה מאי. גם נגד אורי בלאו באופן אישי, נגד עורך עיתון הארץ, נגד אבי זילברברג ונגד כל מי שהיה אחראי, כיוון שמה שקרה שהבקירו מקור. היום יש שאלה גדולה, מה זה עיתונאי, מה עיתונות? היום כל בלוגר בהחלט בא ומחשיב את עצמו עיתונאי, וכל אתר הופך להיות עיתונות חוקרת. אני לא יודע מה זה עיתונאי בדיוק, אני יודע מה זה לא עיתונאי. עיתונאי הוא אדם ששוכב על הגדר, אדם שמוכן לשבת בכלא ולא להסגיר את המקור. מה שנקרא החיסיון של המקור, זה ציפור הנפש של העיתונות. זה הדבר הכי הכי מהותי. עכשיו ברגע, שנייה אחת, אני רק רוצה להדגיש. חשוב לי להדגיש. אני אסביר לך איזה מסר. קודם כל,
היא הביעה חרטה. זה מסר מאוד ברור. היא לא עשתה איזה כמניע אידיאולוגי או הירואי, או היא רצתה לבוא ולהגיד, בואו תעשו כמוני. לא, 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 זה אומר בית המשפט העליון. יש לי פה את פסק הדין, בדיוק כדי שתראי אותו ותשתכנעי, ולא תגידי דברים לא מדויקים. לא רק שהיא לא ביקשה, לא רק כמו שאמרת דברים לא מדויקים מקודם והודית בהם, אמרת שהיא כאילו ביקשה לקבל כסף וקיבלה, לא, כמובן שלא היו דברים בעולם. אוקיי, אז עזרת בך וטוב עשית. באותה מידה גם דברים אחרים. אומר בית המשפט העליון שהיא באמת לא באה ולא קיבלה, רק שהיא לא קיבלה טובת הנאה, אף אחד לא טוען את זה, אלא באמת עשתה דבר שהיא חוזרת ומתחרטת, ובית המשפט העליון מכיר בחרטה. דברים בורים, משפט שלך. כן, העניין לא פשוט. באיזשהו מעגל מוזר, אני קצת מסכים עם מאי גולן, אין הבדל מאוד משמעותי בין ענת קם ומורדכי וענונו, שהגילוי הנאות מחייב לומר שאני מייצג גם אותו וגם אותה. הוא חשב שהוא מפרסם דבר שראוי שהציבור ידע אותו, שיש לנו מוצרים כאלה או אחרים במפעל הטקסטיל בדימונה. היא מלכתחילה סברה שאכן היא חשפה פשעי מלחמה, בעיקר בנושא של סיכולים ממוקדים. היא מסרה את זה לאורי בלאו, יש הבדלים. אורי בלאו מסר את כל החומר לצנזורה, הוא לא פרסם שום דבר שלא עבר דרך הצנזורה. ומה היא שכחה? יש גם מושג, אמנם שקרנו יורדת, של חופש העיתונות. אנחנו חיים בעולם חדש, בעולם שבו אנשים מן היישוב שחושבים שהממשלה שלהם עושה פעולות נבזיות, כמו למשל האזנות בכל רחבי העולם, והם מפרסמים את זה וצריך להתמודד עם זה. וענת קם היא חלק באמת מהתופעה. יש רק משפט אחד, אני חייב רק להדגיש. משפט אחד, לא, צריך להבין. ענת קם מסרה את זה לעיתונאי בארץ, שידע שכפוף לצנזורה. מרדכי ואנונו מוסר את זה לעיתונאי בחו"ל. הוא יודע שהוא אמור לקרוא נזק. יש לי כל כך הרבה מה להגיד, אבל... דווקא שאלה, אנחנו יכולים בסוף צנזורה. אני אסיים בזה, אתה יודע במה אני אסיים? ותגידו לי גם שזה לא קשור. שכל המקרה הזה, לי אישית, מזכיר את זה שיושב כבר 30 שנה יונתן פולארד ונמק בכלא בארצות הברית, ואותו אני אגיד לך איך זה קשור. כל דבר אתה שואל איך זה קשור. זה קשור לזה שאותו שלחה מדינת ישראל ולא עיתון הארץ. לא כל כך שונים המעשים של יונתן פולארד ושענת קם, וזה שואל לך מסר. גם שאני מציעה לך לקרוא את תיק פולארד כדי להבין. זה שואל לך מסר. לא, אתה... שנייה, להסביר לך. זה שואל לך מסר בעצם לכל בן אדם שרוצה לקום ולבגוד בערכים של המדינה. כי הוא יוצא מזה בזול. כאן במדינת ישראל, בארצות הברית לא עושים את אותו דבר. זה קל מאוד להגיד בגידה, לבגוד. זה בגידה חד משמעית. זה בגידה. מי שמעתיק 1,800 מסמכים, זה בגידה במצבה שהוא שירת בו, נקודה. בית המשפט היום, כשנהיה כולנו, נוכל לקבוע דברים שלא נקבעו בית המשפט. תודה רבה. חברים, תודה רבה שבאתם. אלוני שיזדה את כל העניין הזה של לעזור לאנשים דרך התקשורת ברדיו, היא עשתה את זה לפני כל כך הרבה שנים. אז אתם מוזמנים להתקשר לשם, הפייסבוק שם פתוח לרשותכם, תפסיקו לצעוק עלינו בעניין ענת קם. נתנו לגברת מאי את מלוא זכות הדיבור, ככה אנחנו חושבים, נכון? שימשיכו לצעוק, לפעמים צריך לפרוק.